שלום וברוכים הבאים למהדורת מכבי חיפה TV המשודרת אליכם מחנות המזכרות של מכבי חיפה בגרנד קניון. שבוע ישראלי עבר על מכבי חיפה. היא החלה אותו בצפון אצל קריית שמונה, כמדומני האלופה הנכנסת, וסיימה אותו בדרום אצל מכבי באר שבע בסיבוב ח' בגביע המדינה. הבה ונצפה בשבוע שעבר על הירוקים. יוצאים לדרך, קריית שמונה, כמובן בלבן, מוקפת שמאלה, כדור הולך לחסרמה. הולך אותו קדימה, אז אולי שהגיע ממכבי חיפה, כבש נגדה בסיבוב הראשון ב-3-0 בקריית אליעזר. הנה ראינו את המגן הימני היום הטוב ביותר בארץ, אלעד גבאי. כדור של מטוביץ', תקופה טובה מתפתחת של קריית שמונה. הנה הכדור הזה הולך, בואו נראה אם זה 1-0 אלישע, שם הכדור הזה במשקוף, עוד ניסיון אחד, הנה בהרחקה כמעט 1-0 לקריית שמונה. עוד לא סגרנו דקה אחת של כדורגל, זה היה קרוב מאוד ל-1-0. תשמע, והרבה מכובדים פה, בראשם גם השר לפני. הנה גדיר משאיר את זה, בואו נראה את בוקרי מנסה לחזור 1-0, עמוס עודף עם הרגל. גבא עם 5 בישולים העונה. יופי של כדור, יופי של כדור. הכדור הזה בוחצר הנכנס, הכדור הזה בעמוד. מטוביץ'. כדור מגיע לבדש, בואו נראה את בדש, אחד על אחד, בדש נותן לעצמו מקדמה ארוכה, דודוביץ' יוצא בעבירה של בדש. הוא פוגע בדודוביץ'. איזה הזדמנות. היה כל כך מופתע, השתלט על הכדור, אחד על אחד. אתה יודע, יכול להיות שמי היה פותח את המשחק בדיעבד, הוא היה הרבה יותר חם עכשיו, כי הכדור פשוט ברח לו, ברח לו, בסדר. לא שברח לו, הדשא רטוב, ולכן כשהוא נתן לו פור, תסתכל, הוא מקבל את הכדור, הוא נותן פור. לא היה שם נבדל, הנה, פה. הוא היה צריך, בכל זאת קר, אין מה לעשות. לפני שהוא נותן את הפור הנוסף, להרים את הראש ולתת, בעיטה לשער, דודוביץ' יצא. דודוביץ' מפונה מהמגרש, גם הקהל של קריית שמונה מוחא לו כפיים, קהל ספורטיבי. ללא ספק. אז שרנוב בשער, דודוביץ' מפונה לקבל טיפול. אלישע. אני רואה מישהו יושב. דודוביץ' רץ מצד שמאל. בוחצרה רץ לעומק. הכדור של הבוחצרה, אין שנבדל בדש, וזה הולך החוצה. אם אני צודק, אתה צודק, אבל מי שיצדיק אותי. בדיוק, אתה צודק, ולא יהיו 10 דקות, אני מעריך. הכדור הזה לברו של גזל. בדש הולך לרשת! 1-0 לקריית שמונה! האם זה גול של אליפות? זהו. זהו זה! ברביעי האחרון התארחה מכבי חיפה בבאר שבע אצל מכבי המקומית מתחתית הליגה השנייה לסיבוב ח' בגביע המדינה. בואו נראה את התקציר. מפגש ראשון אי פעם בין מכבי באר שבע למכבי חיפה, סיבוב ח', מכבי חיפה רוצה להפיל פעם נוספת אל שמינית גמר גביע המדינה. הנה מרים ראש, מחפש שחקן פנוי, גולסה, יופי של מסירה לטוואטחה, הנה החדירה של טוואטחה, זה הולך למרכז, זה היה הראשון, איזו הצלה מהקו, והכדור הזה מציל כאן את מכבי באר שבע מספיגת שער ראשון. אותם שלושת ניצחונות מכבי חיפה הבקיע 12 שערים בכל שער משחקי החוץ, 9 במספר העונה, 5 שערים בלבד למכבי חיפה. הנה הביתה, והכדור הזה נעדף על ידי גליל בן שענן לקרן. בוקולי מנסה להפתיע. בוא נראה את המצב עכשיו. עכשיו תורג'מן, נקבל מבוקולי כדור טוב, יכול לבד, ושוב בן שענן עודף את זה. איזו מתפרצת של מכבי חיפה. ההזדמנות של חיפה, צוצליץ' שם גבוה, זה הולך אליו, 1-0 למכבי חיפה, 36 דקות, עדין צוצליץ' עושה את הדבר הנכון, עומד שם במרום גבוה בתוך הרחבה, מקבל פס בדיוק לראש. תמיר עדי, צריך להיזהר במהלך הזה, עזריה. אבל הזדמנות, כדור מסוכן מעל השער של גליל בן שענן. עכשיו ההזדמנות. תריב. עושה נכון בוקולי. חיפה מחפש את צער שני. יפה. הנה עזריאל מעל השער. עכשיו. זה הולך לאמפולסקי. עזריאל מבקש קטנה אליו. הכדור למרכז, זה צריך להיות השני. מכבי חיפה עם תורג'מן, שבועט את זה החוצה.
הלך יפה מאוד. יש הכשרה ויש כדור עונשין מ-11 מטרים. סיידו על הדשא. שער אחד יש עונה לאייל משומר. משומר מול בן שענן. 2-0 למכבי חיפה, שנמצאת על מסלול ישיר אל שמינית גמר גביע המדינה. עוד כמה שניות עוברות להן. ועכשיו נבדל. דנין, כן! שער ניחומים מתוק למכבי באר שבע. אדיר דנין כובש בדקה השלישית של תוספת הזמן. יש פה ויכוח בין טוואטחל לבוליאט על מי שבר את קו הנבדל. מכבי חיפה מנצחת כאן בווסרמיל 2-1 את מכבי באר שבע. ב-14 לחודש תתקיים הגרלת שמינית גמר גביע המדינה, ואז נדע מול מי תתמודד מכבי חיפה בסיבוב הבא. בינתיים בואו נראה את התגובות אחרי המשחק. גוסטבו בוקולי ואלישע לוי סיכמו. משחקי גביע הם קשים, ראינו מה קרה לקבוצות, כל המשחקים הם מאוד מאוד צמודים, והמשחק היה מהרגע הראשון בשליטה שלנו. אני חושב שהגענו לאין ספור הזדמנויות, לא ניצלנו אותן, והחשוב היה לעבור לשלב הבא, וזה מה שאנחנו עשינו. אני חושב שכל משחק הוא אחר. לא נשאר לנו רק הגביע, אנחנו רוצים להגיע לאירופה דרך אחד המקומות, ואנחנו חותרים לשם. בגביע עד היום יצא בתקופה שלי להיות פעמיים בגמר גביע ולא הצלחנו, אז אני מקווה שנגיע לגמר והפעם כן ניקח. שמע, גביע זה תמיד קשה, לא משנה נגד מי, ראינו אתמול כמה הפתעות היו. והיום יודענו שאנחנו צריכים מהרגע ראשון לבוא מוכנים ולתת את הכל למגרש כדי לצאת מפה מהתוצאה. עשינו את זה, לא משנה כמה קשה היה, חשוב שניצחנו. בשני הקרוב תערך מכבי חיפה את מכבי פתח תקווה באצטדיון קריית אליעזר, ומי שעדיין לא רכש כרטיס, זה הזמן לעשות את זה. גם דרך דף הפייסבוק של מכבי חיפה, שם תוכלו לראות גם אותנו, להתעדכן בכל מה שקורה בקבוצה הירוקה בזמן אמת. אני כבר מעכשיו משריין לי מקום בשורה הראשונה באצטדיון ליום שני הקרוב, מכבי פתח תקווה בקריית אליעזר, לוקח כדור ורץ למשחק.